תן לה LCD, בן אדם, top of the line. נשאר אדירה, אני רואה. תודה. שויה. טוב, תראו. טוב, תראו, הברדור גדל לא מתקדם מספיק טוב. הבר פשוט מאבד גוב. אולי יש לו הפרעות אמור להרים אותו, לא? בעיקרון כן, אבל קחו בחשבון שלא תראו שקל, יש המון הוצאות. סאונד, תאורה, ציוד, קיסור. מה שצריך תעשה. אפשר לחתוך את מייק. אתה מסתכל עליי, לא מספיק שתראו את הטאצ' שלנו בחייך. תשמע, בן אדם בקושי את הברדוגו מנהל. תראו, אני מאמין שהמקום מאוד חשוב לו. הוא עושה את העבודה שלו שם נהדר. אבל פקט פשוט, אם יש שום מה לחתוך בו, זה מייק. אמרת על ידנו? כן. תתחדש. אני מצוין. שנייה. אני כבר חוזר ונמשיך את זה.